ראשון, והפעם מעבר משכיבה על הבטן לעמידה על 6, והקורבנות שלך הם שני ויעל. נכון. והעירונית מידן, היא מדריכה אצלך. בדיוק, שני ורונית מידן שהיא מדריכה אצלנו, והפעם רציתי להביא את הבת שלי, את יעל, וזה גם שלב התפתחותי שמתאים גם לשני וגם ליעל. ומה שאנחנו נעסוק היום זה במעבר משכיבה על הבטן למצב של עמידה על הברכיים, שהרבה ילדים מכל מיני סיבות לפעמים נעצרים במצב הזה, או בגלל שהם מתקדמים על הגחון, או שהם פשוט נשארים על הבטן וקשה להם להתרומם על הברכיים. אז אנחנו רוצים להראות היום כמה תרגילים איך אפשר לעשות את זה. אז א', כמו שרונית מראה עכשיו, אנחנו יכולים להשתמש בכדור ולהניע קדימה ואחורה. הברכיים צריכות להיות קרובות אחת אל השנייה. בואו אנחנו נראה אצל יעל, הברכיים קרובות ולא פיסוק רחב. הרבה פעמים הפיסוק הרחב מפריע. אנחנו מצמידים, וגם בבית אנחנו יכולים או להשתמש בגליל קטן, או באיזושהי מגבת או סמיכה מקופלת, ולהניע את הילדים, תסתכלו, קדימה ואחורה, אבל על הברכיים, וזו תנועה התפתחותית שנקראת באנגלית רוקינג, וזה ניעות קדימה ואחורה על הברכיים, ואפשר לראות הרבה ילדים כך משחקים. מפה אנחנו נעבור, ושני תמשיך עם הגליל, ואני אמשיך עם הכדור, לתרגיל קצת יותר מורכב, אבל מאוד נחמד, אפשר במיומנות קטנטונת לעשות אותו בבית. אנחנו מחזיקים עם שתי הרגליים, ותראו, מפה אני מעלה לברכיים, ומלמד להישען על כפות הידיים. ופה יש חשיבות מאוד גדולה לחיזוק חגורת הכתפיים, וליכולת של הידיים לתמוך בגב, לתמוך ולהרים את הראש. וגם פה אנחנו יכולים לעשות, אתם רואים, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. הברכיים חייבות להיות צמודות. אם הברכיים בפיסוק, הילד פשוט נופל. אז אם אתם רואים שהברכיים בפיסוק רחב מדי, זה כבר אומר שיכול להיות שיהיה איזשהו קושי בהתרוממות על הברכיים. מפה אנחנו נעבור לתרגיל נוסף, שבו רונית תדגים איך אנחנו משתמשים. אפשר לקחת משהו, איזשהו משטח כזה מספה בבית, כרית, מניחים את השיפוע, השיפוע צריך להיות קצת יותר מתון. אנחנו, כמו שעשיתי על הכדור, רגע, יעלי, רק שנייה, מצמידים את הברכיים. בוא'נה, אתה שם על הספידים ליעל. זה לא ככה. אנחנו מצמידים את הברכיים עם הברכיים שלנו, ובעזרת הידיים עושים ככה מין תנועות קטנטנות. הופ, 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 הופ. רק שנייה, יעלי. בת כמה יעלי? יעלי בת 8 חודשים. ואני רוצה ללמד אותה להיות על כפות הידיים. אבל היא לא רוצה. אז אפשר לראות אותו הדבר אצל שני, או שני נשענת על הידיים, ונשענת על כפות הידיים, בדיוק, ככה, או. ואנחנו יכולים לעשות גם בלונים. אופס. אתה מוכרח להגיד את 20 השניות החשובות ביותר של הפינה הזאת היום? ה-20 שניות הכי חשובות זה ככה. כשילד נמצא על הברכיים, הוא יכול לעבור מפה לישיבה, והוא יכול להתחיל לזחול על 6. אם הוא נשאר על הבטן, הוא לא יכול להתרומם לשלבים ההתפתחותיים הקודמים יותר. לכן הצומת דרכים הזאת בהתפתחות של התינוק היא מאוד מאוד חשובה. יעל, את לא הבחת את האבא, תודה רבה לך. ילדה נהדרת. שי זילבוריש, תודה. תודה גם לך, גברת מידן,